פרק י"ג. בשנת 23 שנה ליואש בן אחזיהו מלך יהודה, מלך יהואחז בן יהוא על ישראל בשומרון, 17 שנה. ויעש הרע בעיני אדוני, וילך אחר חטות ירבעם בן נבט, אשר החטא את ישראל לא סר ממנה. וייחר אף אדוני בישראל, ויתנם ביד חזאל מלך ארם, וביד בן הדד בן חזאל כל הימים. ויחל יהואחז את פני אדוני, וישמע אליו אדוני, כי ראה את לחץ ישראל, כי לחץ אותם מלך ארם. וייתן אדוני לישראל מושיע, וייצאו מתחת יד ארם, וישבו בני ישראל באוהליהם כתמול שלשום. אך לא סרו מחטות בית ירבעם, אשר החטא את ישראל בה הלך, וגם האשרה עמדה בשומרון. כי לא השאיר ליהואחז עם, כי אם 50 פרשים ו10 רכב ו10,000 רגלי, כי איבדם מלך ארם וישימם כעפר לדוש. ויתר דברי יהואחז וכל אשר עשה וגבורתו, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב יהואחז עם אבותיו, ויקברוהו בשומרון, וימלוך יואש בנו תחתיו. בשנת 37 שנה ליואש מלך יהודה, מלך יהואש בן יהואחז על ישראל בשומרון, 16 שנה. ויעשה הרע בעיני אדוני, לא סר מכל חטות ירבעם בן נבט, אשר החטא את ישראל בה הלך. ויתר דברי יואש וכל אשר עשה וגבורתו, אשר נלחם עם אמציה מלך יהודה, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים למלכי ישראל. וישכב יואש עם אבותיו, וירבעם ישב על כסאו, ויקבר יואש בשומרון עם מלכי ישראל. ואלישע חלה את חוליו אשר ימות בו, וירד אליו יואש מלך ישראל, ויבק על פניו ויאמר, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. ויאמר לו אלישע, קח קשת וחיצים. ויקח אליו קשת וחיצים, ויאמר למלך ישראל, הרכב ידך על הקשת. וירכב ידו, וישם אלישע ידיו על ידי המלך, ויאמר, פתח החלון קדמה. ויפתח. ויאמר אלישע, ירא. ויור. ויאמר, חץ תשועה לאדוני וחץ תשועה בארם, והכית את ארם באפק עד כלה. ויאמר, קח החיצים. ויקח. ויאמר למלך ישראל, הך ארצה. ויח שלוש פעמים ויעמוד. ויקצוף עליו איש האלוהים, ויאמר להכות 5 או 6 פעמים. אז הכית את ארם עד כלה, ואתה 3 פעמים תכה את ארם. וימות אלישע ויקברוהו, וגדודי מואב יבואו בארץ בשנה. ויהי הם קוברים איש, והנה ראו את הגדוד, וישליחו את האיש בקבר אלישע, וילך ויגע האיש בעצמות אלישע, ויחי ויקום על רגליו. וחזאל מלך ארם לחץ את ישראל כל ימי יהואחז. ויחון אדוני אותם, וירחמם ויפן עליהם למען בריתו את אברהם, יצחק ויעקב,
ולא אבא השחיתם, ולא השליחם מעל פניו עד עתה. וימות חזאל מלך ארם, וימלוך בן הדד בנו תחתיו, וישוב יהואש בן יהואחז, ויקח את הערים מיד בן הדד בן חזאל, אשר לקח מיד יהואחז אביו במלחמה. שלוש פעמים היכהו יואש, וישב את ערי ישראל.